עולה מן השטח. בחודשים האחרונים, אדם בשם ברק כהן הפך לאימת ראשי המערכת הבנקאית בישראל. שימו לב מה הוא מעולה להם. שלום. הלו, רקפת? גברת ברבר צדיק? כן. רציתי לתאם איתך איך את מעדיפה את הפעולות מחאה, אם יש לך איזושהי עדפה מסוימת. אני מניחה שהעדפה היא שלא תעשי מחאה נגדה בכלל. איפה הבן של הגנב? אחד מהאנשים זה הבן שלו פה, זה הבן של ציון קנן, מנכ"ל בנק הפועלים. ציון הגנב. צהריים טובים, ציון קנן הגנב, מה שלומך? למה אתה בורח? מר סרוסי, אולי אתה רוצה להגיד משהו? גברת אריסון, כל השנה את גונבת והיום את עושה מעשים טובים, אל תיגע בי בלי אלימות. גברת אריסון, כל השנה לגנוב, לזרוק אנשים מהבית והיום לעשות יום אחד טוב, זה לא, זאת לא אמת. גברת גנבת, הצטרפו למאבק נגד מנכ"ל בנק לאומי רקפת רוסה קמינוע, שגוזלת את ילדי ישראל, שגוזלת את כל יושבי הארץ. אז אתם מפריעים לאנשים. כן, מפריע לך. כן. אז מה שהיא עושה גם מפריע לך? למה אתם קוראים לזה חנבה? למה לא תלמדו מהאבא של גלעד לעשות תספורות? אם סיגל ורקפת בקשר לא טוב, אז אולי אפשר לה, ממש להיעזר בה ללכת ממש ממש מאבק חזק נגד אחותה. להתחיל להתרגל, זה מה שהולך להיות פה בזמן הקרוב. פעולות אזרחיות ברמת השרון, רחוב השומרון 25. 8 מיליון שקל בשנה את גונבת מהציבור. 8 מיליון שקל לא מקבל אדם על כישרון ועבודה. 8 מיליון שקל מקבל רק גנב שביצע מעשה פשיעה בארצות הברית. למה לערבות שאפשר לגנוב, לפתוח בנק ולגנוב? כן, רימה מינוח חזר למשרד. אז שאלתי, כן, אמרה לי המזכירה, שאלתי אותה אם הבעל של הגנבת חזר, היא אמרה לי שכן. הבעל של הגנבת. ברק כהן, שלום לך. שלום וברכה, סיוון. תגידי, למה אתה עושה את זה, את מה שראינו עכשיו? צריך לשאול למה הם עושים את זה. ובכל... במשך שנים ארוכות יושבת חבורה קטנה, מיעוט קטן, שמדכא ציבור שלם, מיליוני בני אדם. למה הם עושים את זה? ובכל זאת, המתקפה האישית הזאת היא שפה שאנחנו לא מכירים ולא מכבדים, ללכת לבית ספר של הבנק, של מנכ"לית בנק לאומי. אפשר ללמוד שפה חדשה. ואני שמעתי מהגברת רוסה קמינוח שהיא מדברת על ביקורת לא לגיטימית. היא התבלבלה. זאת לא ביקורת, זה מאבק, זה התנגדות למה שהיא עושה. פה לא מדובר בביקורת. ביקורת יכולה לקרוא מכתבים בעיתונים. מה שקורה בקשר אליה ולחברים שלה זה מאבק נגדם. זה מישור אחר לגמרי. אבל ברק, ללכת לבית הספר של הבת שלה, להביך את הילדה ככה, זה לא לעניין, הגזמתם. למה ללכת לילדה? זאת השאלה. השאלה מה מוגזם ומה לא מוגזם, ומה מוסרי ומה לא מוסרית, זאת שאלה שצריכה להיבחן בצורה הדדית. מה הכוונה? אם הם משתמשים בכלים פסולים כלפי ילדים, אם היא שולחת אנשים שיקחו מילד את הגיטרה בגלל חוב של כמה אלפים של האבא, ואם הם מייצרת צלקות אצל מיליוני ילדים, אז בבקשה שתעשה הסכם חדש עם הציבור, שכולם מניחים לילדים. למה רק שמשהו כואב לה, אז פתאום השאלה הזאת עולה? ומה עם כל יתר הילדים? כן, אבל היא סך הכל מנכ"לית הבנק, היא ממלאת את תפקידה. מה אתה רוצה ממנה? תבוא בטענות לבנק ישראל, המפקח על הבנקים, שמאפשר את המצב הזה. סיוון, לשם אתה צריך ללכת. תפקידי. אני רק עושה את העבודה שלי האזרחית. בדיוק אותו דבר. היא עושה את תפקידה, אני עושה את תפקידי. בוא נראה קטע נוסף. רק מאתמול אתה פוגש את יושב ראש בנק לאומי דוד ברודט לקראת פרסום הדוחות הכספיים. שלום אדוני, באתם להציג את דוחות הגזל היום? המנהלים שלכם מתלוננים שהדוחות לא משהו, הם לא קיבלו כסף. זה יכול להיות בגלל ה... 2 מיליארד שאתם צריכים לשלם לארצות הברית בגלל הגזל והגניבה והעבריינות שם? למה אתה לא עונה? מה, אילמים ככה מוכשרים? ברק, באופן אישי אתה לא קצת מובח כשאתה עומד בסיטואציות האלה? עם יד על הלב? זה לא מביך אותך? המעשים האלה? מאיזו בחינה אני צריך להיות מובח? אני מקיים את הפעילות הזאת בצורה מודעת, אני יודע מה אני עושה, היא חוקית, למרות כל המאמצים שלהם להוציא את מה שאני עושה מחוץ לגבולות הלגיטימציה. ברוך השם, הם למדו כלכלה ואני למדתי משפטים, גם תואר ראשון, גם תואר שני.
במקרה באותו בית ספר שאחותה של רקפת לימדה ועובדת, אז אני יודע מה שאני עושה, ברוך השם. אני לא מובך. אילו תגובות אתה מקבל בעקבות ה... אני מסתובב ברחוב, זה מדהים. אני מסתובב ברחוב, ובכל רגע אנשים מברכים, מעודדים. האנשים מהבנק שולחים לי מידע לגבי הכנסים. מאיפה לא אני מקבל את האינפורמציה לגבי כל מה שקשור בחיים שלהם? האנשים מתוכם מוסרים לי את כל המידעים האלה. האנשים תומכים כלכלית בכך שאני אלך ואמשיך את הפעילות הזאת. יש אנשים שחיים בסביבה של יועצים ומאחורי שומרים ובקומות גבוהות במגדלים, ויש אנשים כמוני שחיים ברחובות וחווים מציאות שהיא שונה לגמרי ממה שהם מבינים וממה שהם מכירים. מישהו אגב מממן אותך? אתה מקבל שכר עבור הדברים האלה? אני יהודי, אצלנו רק הקדוש ברוך הוא מממן. אני לא מקבל כסף מגורם שהחליט, אין מאחורי V15 או משהו כזה. בשבילם זאת הפתעה שהכוח הרוחני והכוח של האמונה הוא הרבה יותר גבוה מכל המיליונים שהם עושים. אם מרוויחה, אני אגיד לך משהו, אם מרוויחה, ראיתי 4 מיליון שקל בשנה, היא לא מגיעה לתחתית של האושר שאני חי. אוקיי, חג שמח, ברק כהן, תודה ששוחחת איתנו. תודה לך.